בדיוק דיברתי עם חברה שלי שאח שלה לומד אצלכם, גלנסקי. כן, כן. נודניק. בכל מקרה, אחותו היא בדיוק חזרה עכשיו מאומן, לא משנה. בקיצור, היא אמרה משהו שמאז מה שקרה עם השנדליר, יש בלגן גדול בישיבה, ושעכשיו אתם פעם ראשונה לא מועמדים ל10 הישיבות הנבחרות או משהו כזה. מה... אני פשוט לא כך מבין למה היא נסעה לאומן. כי היא רצתה. כן, הבנתי, אבל למה היא רצתה? כי כנראה היא מרגישה שבאומן היא מצליחה להתפלל במקום אחר, לא. מה זה מפריע לך? לא, לא מפריע לי בכלל. אהה. אוקיי, פשוט לא רציתי לפגוע בך כי חברה שלך, אבל פשוט אני לא מבין את כל הסיפור הזה עם נסיעות לאומן. מה רע בכותל? כל שנה נוסעים לאומן בערך 60,000 איש. כולם הזויים? זה עבודה זרה, להשתטח על קברי צדיקים, ככה קוראים לזה. תראה, זה לא הסגנון שלי גם, אבל אם זה מה שעושה להם טוב, אז סבבה. מחיאות כפיים וצעקות בהר זה עבודה זרה, וגם רבים מגדולי ישראל הסכימו איתי. באמת? הם ממש ביקשו את הסכמתך? את יודעת, גברת קוטליב, זה הכי קל להתעלם מטיעון ולא להתייחס אליו. תפקחי את האוזניים רגע ותקשיב למה שאני אומר. תגיד, מה אכפת לך אם היא מתפללת באומן, בכותל או בספארי? שתתפלל איפה שהיא רוצה. ואתה אומר על אח שלה שהוא נודניק. מוזר. אני מכיר אותך מגיל 5, עכשיו תמיד ידעתי שאת קלה דת, אבל לא ידעתי שהמצב כל כך קשה. תתייחסי למה שאמרתי. מלצר? אפשר חשבון?